בנות, כאן מירי, תודה שחזרתי לערוץ שלי. אני סופר מתרגשת לעשות את הסרטון הזה. אומייגאד, אני לא מאמינה בכלל. אז קיבלתי חבילה מסיגמה. סיגמה, החברה של המברשות הסופר יוקרתיות. הם שלחו לי חבילה. איך הכל התחיל בכלל? העליתי איזושהי תמונה לאינסטגרם לפני כמה חודשים של איזשהו איפור שעשיתי, ומישהי מחברת סיגמה התחילה לעקוב אחריי, סתם בגלל שעשיתי איזשהו השטאג כלשהו, אני לא זוכרת אפילו איזה, והיא עשתה לי לייק על התמונה והתחילה לעקוב אחריי, סופר מגניב. ואז בעצם היא ראתה שיש לי ערוץ ביוטיוב ושיש לי מייל וזה, היא יצרה איתי קשר דרך המייל, קוראים לה קרי, אז היא שלחה לי מייל והיא רשמה, היי, קוראים לי קרי, אני עובדת בסיגמה, נננה. מרגש בטירוף. ואז היא שאלה אם אני רוצה להיכנס לרשימת תפוצה של החברה, כדי שהם בעצם ישלחו לי מוצרים. איך היא אמרה? כדי שאני והצופים שלי לא נפספס את המברשות שלהם ואת המוצרים שלהם. אז קצת התלבטתי בהתחלה, בגלל שזה יותר הקטע שלי לחפש את מה שזול יותר, ומה שכל אחד יכול להרשות לעצמו, וממש לקנות דברים שווים בכמה שיותר זול. אבל מצד שני, זאת חברת מברשות כל כך מפורסמת, כל כך יוקרתית, כל כך טובה ואיכותית, ותמיד רציתי לנסות מוצרים של סיגמה, אז נראה לי הזוי להגיד להם, לא תודה, אני לא בקטע של לקבל מוצרים בחינם ומתנות. זה הרגיש לי לא נכון בתור מכורת איפור אמיתית. אז אמרתי לה, בטח, אני אשמח מאוד להיכנס לרשימה שלכם, אני אשמח לקבל מוצרים שלכם, מאוד מחמיא לי, תודה רבה. ועברו בערך חודש-חודשיים ולא שלחו לי שום דבר, ואמרתי, אוקיי, לא נורא, לא ביג דיל. עד שפתאום לפני יומיים קיבלתי טלפון מחברת פדקס, שבעצם עושים משלוחים, והם אמרו לי מתי אפשר להגיע, לתת לך את המשלוח שלך, נננה, יש לך משלוח מחול, ואני חושבת לעצמי, איזה משלוח מחול לזזל. כל מה שאני מזמינה מאיבי ואלי אקספרס מגיע מקסימום בדואר רשום, כאילו שליח, כאילו. אז קיבלתי חבילה מסיגמה, מדהים בטירוף, אני סופר מתרגשת, לא פתחתי אותה. אני מרגישה כמו ילדה קטנה, כאילו. זה מטורף, אני בכלל לא מאמינה שהם שלחו לי משהו, כאילו. וואו. אז הורדתי מהחבילה את כל הפרטים האישיים שלי, את הכתובת וכל הדברים האלה, וכן, בואו נפתח. איזה מגניב! יש פה כרטיס! טוב, אז רשום כאן, Hi Miri, I'm so excited for you to try our best of Sigma brush set. Hopefully you will find one or two new favorites. Enjoy XO Carry. יש פה מין חוברת כזאת של הסברים על החברה ועל כל המברשות ועל על הסיפור שלהם ו... איך הם מכינים את המברשות, ועל העיצובים של המברשות. בקיצור, חוברת נחמדה ביותר. ויש פה מין חוברת נוספת, בוא נראה. אוקיי, זה מין קטלוג של כל המוצרים שלהם. מוצרי פנים, שפתיים, עיניים. כל המברשות שלהם והסטים, וקיצר, מגניב בטירוף, אני יודעת שזה מופיע גם באתר עצמו שלהם, אז כאילו אפשר לראות את הדברים האלה. וכאן בחבילה, אומייגאד! אז זה בעצם סט של מברשות, שהאריזה נראית ככה. והסט הזה נקרא Best of Sigma Brush Set. זה כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 מברשות. אוקיי, אז המברשת הראשונה היא מספר F80 ונקראת Flat Kabuki. זאת בעצם מברשת קבוקי שטוחה והיא נראית ככה. נראית ממש מדהים. סופר רכה, אני מתה לנסות אותה כבר. המברשת הבאה היא מספר F64 והיא נקראת Soft Blend Concealer. אוקיי, אז זאת מברשת כדי לטשטש קונסילר אני מניחה. היא נראית ככה. מהממת, ממש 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 רכה, סופר נעימה. אז המברשת הבאה היא מספר P88 והיא נקראת Precision Flat Angled.
וזאת בעצם מברשת סינתטית זוויתית כזאת. גם היא סופר עקה ונורא נורא נעימה ודחוסה כזאת, שזה ממש מקסים. ונראה לי שהיא תהיה ממש ממש טובה לקונסילר, או בשביל להניח איתה בסיס לצלליות, או כל מיני דברים בסגנון. מין מברשת קבוקי קטנטונת זוויתית, שזה ממש ממש מדהים. ועוד 4 מברשות עיניים. המברשת הראשונה היא מספר E38 והיא נקראת Diffused Crease. זאת מברשת שקע, די פלאפית, אבל גם לא מי יודע מה ענקית. נראה לי מברשת שקע סטנדרטית, ממש ממש נחמדה. המברשת הבאה היא מברשת מספר E57 ונקראת Firm Shader, שזאת בעצם מברשת רגילה להנחת צלליות, נראית ממש ממש נחמדה, נראה איך היא עובדת. המברשת הבאה היא מספר E34 והיא נקראת Domed Utility, אין מושג מה זה אומר, אבל בוא נראה. אוקיי, זאת מין מברשת שהיא קצת יותר גדולה ממברשת עיפרון, היא מאוד מאוד דחוסה ומאוד כזה... היא מאוד מאוד דחוסה ומין קשה כזאתי, למרות שהסיבים כמובן רכים ונעימים, אבל נראה לי שהיא תהיה ממש טובה כדי לטשטש מתחת לעיניים או ממש להיכנס איתה לתוך השקע של העין, יכול להיות ממש ממש מגניב. אני אבדוק מה היא עושה ולמה היא טובה. והמברשת האחרונה היא מספר E21 והיא נקראת סמאג', שזאת בעצם מברשת ממש פצפונת שבעצם... נועדה כדי לטשטש כל מיני אייליינרים ואפרונות וכל מיני, בכל מיני אזורים קטנטנים. אז כן, זאת המברשת האחרונה. אני כל כך מודה לחברת סיגמה ששלחו לי את המברשות האלה. אני סופר מתרגשת. Thank you, Carrie. Thank you so much. הסט הזה נראה מקסים, נראה מדהים. אני עוד לא יודעת כמה הוא עולה באינטרנט כי עוד לא בדקתי, אבל אני מניחה שהוא די יקר. אז אני באמת לא יודעת להגיד אם הייתי קונה את כל הסט, או שנגיד הייתי הולכת על מברשות בודדות וכאלה. תמיד רציתי לנסות מברשות של סיגמה, ותמיד הייתי כזה קצת עוצרת את עצמי. האמת שתכננתי להזמין איזושהי מברשת של סיגמה בבלק פריידי או משהו כזה, כשיש הנחות מטורפות, אבל... כן, אבל אוי גאד, מדהים בעיניי שסיגמה שלחו לי מברשות, אני אנסה אותן ואני אגיד לכן מה אני חושבת, אני אשתמש בהן בכל מיני מדריכי איפור וכולי. אם אתן רוצות איזשהו רושם ראשוני על המברשות האלה או משהו בסגנון, אז תנו לי הצעות, תגידו לי מה אתן חושבות, אני אשמח לשמוע מכן בתגובות. כן, לא יודעת, אני כל כך אסירת תודה ואני חושבת שזה מדהים שחברה רואה אותי ומכירה אותי ושולחת לי איזשהו מוצר. זה כבר באמת לא הקטע של המברשות עצמן, זה יותר הקטע של הערכה וזה שחברה רואה את מה שאני עושה ומעריכה את זה ובאמת חשוב לי באמת לעצור רגע ולהגיד לכן תודה ענקית, באמת תודה על זה שאתן נרשמות, על זה שאתן נמצאות כאן ותומכות ועושות לייק ועושות ומגיבות ועצם העובדה שאתן קיימות וכל כך תומכות בערוץ שלי זה מדהים בעיניי. לא הייתי נמצאת כאן בלעדיכן, זה לא היה קורה בלעדיכן, אני כל כך מודה לכן, אני כל כך אוהבת אתכן. כן, אז נראה לי שאני אסיים את הסרטון הזה עכשיו. אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ שלי, אני אשמח שתירשמו אליו על ידי לחיצה על הכפתור הירשם באנגלית סאבסקרייב, ואל תשכחו גם להירשם לערוץ השני שלי, הערוץ באנגלית. אם אתן עדיין לא עוקבות אחריי בכל המדיות החברתיות, פייסבוק, אינסטגרם וסנאפצ'אט, אז אני נורא נורא אשמח שתעקבו אחריי, וכל השמות והלינקים יהיו למטה בקופסת המידע, כרגיל. וזהו, תודה רבה רבה על הצפייה, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי!